אוקיי, יש לי פה משפט, הוא אפילו מנוקד. נסה לקרוא לי אותו, בבקשה. ארד ענה ואראה. ארדנה ואראה. אוי אוי אוי. הקצעקה. ארדנה ואראה, הקצעקתה באה אליי. הקצעקתה באה אליי עשו קלה. אם לא, אדעה. יש לך מושג מה זה אומר? דנה, אני לא מבין מה זה, אבל כנראה זה איזשהו משהו, ואז אראה, הקצעקתה באה אליי עשו קלה. וואלה, אין לי מושג מה זה. אין לי משהו יותר... לא קל, אני מסכימה איתך. לא קלה, היא לא קלה דרכנו. גם היום, יותר מ2000 שנה אחרי שנכתב, התנ"ך הוא הספר הנמכר והמתורגם ביותר בעולם. למרות שהטקסטים שבו לא תמיד ברורים. לא ממש ברור. לא ברור בכלל. אז איך זה שכל כך הרבה אנשים קוראים בספר העתיק הזה? ואיך ייתכן שהוא ממשיך להשפיע על חיינו היום, כל כך הרבה שנים אחרי שנכתב? בעיקר בזכות המדרש. חז"ל, חכמינו זכרם לברכה, המנהיגים הרוחניים של העם היהודי, האמינו שבתנ"ך תמונה הדרך הנכונה לחיות את החיים, והם רצו מאוד שהעם היהודי ימשיך לחיות על פי ערכי התנ"ך. אבל להבין את התנ"ך זו משימה לא פשוטה בכלל, גם כי הניסוח לא תמיד ברור, הלא אם תיטיב סט ואם לא תיטיב, לפתח אתה רובץ. זה כמו סינית בשבילי פחות או יותר. זה סינית, באמת שזה סינית בשבילי. וזה לא רק הניסוח, זה גם הזמן שעובר. העולם משתנה ויש עוד ועוד המצאות וחידושים שמביאים אתגרים מוסריים חדשים. ולמשל להתקין מצלמה נסתרת בבית שלי ולעקוב אחר המטפלת. זה מוסרי? כדי להבין ולפרש את התנ"ך כך שיתאים לעולם המשתנה, השתמשו חז"ל בשיטה של פרשנות הנקראת מדרש, שבה הם דרשו וחיפשו את המשמעות הנסתרת והעכשווית לכתוב במקרא. כל מילה במקרא הייתה מבחינתם עולם שלם רצוף משמעויות שחשוב לחקור, לבאר ולחלץ ממנו משמעות תקפה. קצת תיאורטי? בואו ניקח לדוגמה פסוק מפורסם ונלמד ממנו. נכנסנו לבית המדרש ומצאנו שם שני חכמים שלומדים יחד בחברותה ומנסים לבאר את הפסוק מהתנ"ך לא תבשל גדי בחלב אמו. הם לוקחים את הפסוק התמים הזה לכאורה ומנתחים אותו מכל כיוון. בקיצור, חופרים. האחד שואל, האם רק גדי אסור לבשל בחלב אמו? ומה עם חיות אחרות? האחר עונה לו, ומה אם הגדי מבושל בחלב של חיה שהיא אינה עמו? ואם אסור לבשל אותם יחד, זה אומר שגם אסור לאכול אותם יחד? כל אחד מהם מביע את דעתו בסוגיה ומביא לה סימוכין מהמקורות. הדיונים והמחלוקות הללו נמשכו ימים, שבועות ואף שנים. לעתים הגיעו החכמים למסקנה משותפת, ולעתים הסכימו שלא להסכים. בדורות הבאים הדיון נמשך עוד ועוד והתפתח לשאלות נוספות, כמו כמה זמן יש לחכות בין אכילת בשר לאכילת חלב? האם ההפרדה במזון דורשת הפרדה גם בכלי הבישול? וכך המשפט התמים הזה, לא תבשל גדי בחלב אמו, נהפך לבסיס שממנו נגזרו רבות מהלכות הכשרות של ימינו. או במילים אחרות, ככה הגענו מזה לזה. השאלות שעסקו בהן טיפלו גם בסוגיות חברתיות, משפטיות וערכיות. יחסים בין שכנים, יחסים במשפחה, בין עובד למעביד, ולמעשה כל סוגיה או שאלה שאדם מתמודד איתה ביום יום. ההלכות לא נשארו רק בתחומי בית המדרש. לחכמים היה חשוב שדבריהם יזכו להגיע אל העם, והם עשו זאת באמצעות הדרשות. הדרשות הן למעשה שיעורים שנתנו החכמים בבית הכנסת לפני הציבור הרחב. לימים קובצו המדרשים בספרים, והספרים היו לחלק מהותי מארון הספרים היהודי. באמצעות הכלי המדרשי לימדו אותנו חכמים שהמקורות היהודיים אינם מוזיאון לשימור המילה הכתובה. לא צריך לדבר לידם בזהירות ובשקט. כדאי ואפילו מומלץ לשוחח ואף להתווכח עמם. בכך הם פתחו את הצוהר בפני הדורות הבאים להמשיך ולדרוש את התנ"ך ולהשאיר אותו כטקסט חי, נושם ועכשווי. יש לך איזשהו מושג מה זה אומר? נראה לי שכאילו, אתה היום בעידן של ynet ופייסבוק וכל הדברים האלה, אנחנו שומעים הרבה זעקות. פייק ניוז. פייק ניוז. וחשוב לבדוק בעצמך, תלכי לבדוק, כצעקתה, אל תאמיני ישר, בעצמך, תלכי את לבדוק.